צהריים טובים, כבוד היושב-ראש, אדוני השר, כנסת נכבדה. מדינת ישראל מובילה את העולם בבריאות הציבור ובשמירה על הסביבה. ככה חייבת להיראות הכותרת של כל עיתון ברחבי העולם. אבל לצערי הרב, זה לא המצב. ההפך, המציאות רחוקה מאוד. דוח של ארגון הבריאות העולמי דירג את ישראל במקום ה-12 במדד זיהום האוויר. מקום ה-12. איך זה קרה לנו? נכון, ברוך השם אנחנו גרים במדינה מפותחת ויש קשר הדוק בין תעשייה וזיהום. אבל אם היינו חושבים לטווח הארוך, יש דברים שניתן לעשות להביא אותנו למצב שכן מובילים את כל העולם בתחום. אמנם זה לא פשוט ולא זול בטווח הקצר, אבל עם הנצח אינו מפחד מדרך ארוכה. אנחנו חייבים לפעול בתחום הסביבה לא רק כי חשוב לנו מדינה יפה ונקייה, אלא כי ישנו קשר ישיר בין זיהום אוויר לבריאות שלנו. כמו שאמר היפוקרטס, אם תרצו ללמוד על אודות בריאותה של אוכלוסייה, בחנו את האוויר שהיא נושמת, המים שהיא שותה והמקומות שבהם היא חיה. בהקשר הזה אני מבקש לגנות את ההחלטה האומללה של משרד הפנים להדיר את ארגוני הסביבה מוועדת התכנון, בחייה לדורות. ואני קורא להם לחזור בהם מן ההחלטה, ולשאר הגורמים בממשלה ללחוץ על משרד הפנים לבטל את ההחלטה. בספר דברים פרק ד' כתוב, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, מאוד, מילה שלא מוצאים הרבה פעמים בתורה. אז מה עושים? למדנו שאשקלון היא העיר המזוהמת ביותר בישראל בגלל תחנת הכוח רוטנברג שנמצאת בעיר. תחשבו לשנייה איך היינו משנים את מצב האוויר והבריאות של תושבי אשקלון ובעצם כל המדינה אם היינו מגדילים את הכמויות של אנרגיה שמקבלים מאנרגיות מתחדשות כמו אנרגיה משמש ורוח, מקורות נקיים לגמרי מזיהום אוויר. בגרמניה, מדינה בלי שמש כמו שיש לנו בישראל, הם כבר עברו את ה-30% בכמות של אנרגיות מתחדשות, ואנחנו עדיין על הסף המסכן של 2%. עם חזון ירוק וארוך טווח ובעזרת השקעה ותקנות חדשות שיאפשרו לכל אזרח לנצל את גגות ביתו לטובת ייצור אנרגיה סולארית, נוכל להגיע לאחוזים גבוהים של אנרגיות נקיות. כולנו נהנים מפחיות שתייה. כנראה בכל העולם גם נהנים מהם. 300 מיליארד פחיות בכל שנה. 300 מיליארד. האם חשבתם פעם לאן הכל הולך? חשבתם על כמות האנרגיה הנדרשת לייצור, הובלה, קירור ומחזור פחיות משקה? והכל בשביל 2 דקות של הנאה. הכל צריך אנרגיה, ושאנרגיה מיוצרת ממקורות מזהמים, אנחנו נמשיך להיות במקום ה-12 והלא מכובד. יש לנו במה להתגאות כמדינה בתחום הזה. אחוז מחזור מכלי הפיקדון עומד על 77.5%. אבל עכשיו נותר לנו לסגור את הפער עד למציאות של 100% מחזור. יותר מזה, בואו נשתמש בייצור ישראלי, סודה סטרים, וככה לא נצטרך להשתמש בכמויות אדירות של פלסטיק, אלומיניום וזכוכית בכלל. אגב, אני רוצה להצדיע לכנסת על התוכנית של כנסת ירוקה, הכוללת צמצום מסיבי של בקבוקי השתייה, ככה חוסים גם כסף, גם מטיבים עם הסביבה, כמו גם עם הבריאות. חברים, שחושבים ופועלים ירוק, כולנו מרוויחים. יש דבר נוסף שכל אזרח יכול לעשות לשפר את מצב האוויר שלנו, להפחית את כמויות הבשר שאוכלים. תעשיית הבשר אחראית ל-18% מפליטת גזי החממה בעולם, יותר מתחבורה. 25% מישראלים מדווחים שהפחיתו את הכמות של בשר שאכלו השנה. זה מצוין. אם נמשיך להפחית את כמויות הבשר אותו אנו אוכלים, נביא לאוויר נקי יותר, נחסוך כמויות אדירות של מים, ואגב, גם נהיה בריאים יותר. תודה. כמעט בסיום. אני גאה שבעוד כחודש נשיק את יום שני לא בשר במזנון הכנסת, ואני קורא לכל השרים ולכל חברי הכנסת ליהנות מהאופציות הצמחוניות המיוחדות שיגשו במזנונים בכל יום שני,
כדי לתרום את שלנו לטובת האוויר שכולנו נושמים. בחזרה לדוח על מצב זיהום האוויר, אני קורא מכאן לממשלת ישראל להשקיע יותר באנרגיות העתיד, אנרגיות נקיות ובריאות. אני קורא למשטרת ישראל לאכוף ביד ברזל כל פשיעה כנגד המים, האוויר והקרקע שלנו. בנוסף, אני פונה לכל האזרחים שכל אחד ואחת ימצא דרך לעשות מעשה שייטיב עם הסביבה אותו אנו משאירים לילדינו. קבעו את האור שאין אף אחד בחדר, צמצמו נסיעות לא הכרחיות, תפרידו אשפה, תמחזרו את העיתונים. יש כל כך הרבה שניתן לעשות, אנחנו רק צריכים לרצות. הפתרונות לאוויר נקי לנו ולדורות הבאים נמצאים בידינו, ואנחנו חייבים לפעול. תודה רבה. תודה, חבר הכנסת ליפמן. אני מזמין את כבוד השר לאיכות הסביבה, חבר הכנסת עמיר פרץ, להשיב בשם הממשלה. הגנת הסביבה, נכון. אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, אני רוצה לומר בתחילת דברי שאני מברך את חבר הכנסת דב ליפמן על העבודה המאוד נמרצת שלו בכל הנושאים שעוסקים בהגנת הסביבה, עבודה מקיפה, החל מהגנה על זיהום אוויר, זיהום מים, נחלים, ודאי בעלי חיים, כפי שהדגשת, וכפי שאתה יודע גם אני חבר במסר ובפרויקט של ה-Meatless Monday, כן? ואני שמח שהצלחתם גם להעביר את זה למזנון הכנסת. אין ספק שהמסר הזה הוא מסר חשוב ביותר.